אוי חבר'ה, ברוכים לפרק חדש של דרגון בול יוניברס 2, וכמו שהראיתי לכם, סביב הסרטון אתמול יצא עדכון גרסה חדש, ועם העדכון גרסה יצאו משימות סודיות חדשות, וזה אומר שאנחנו עומדים להתחיל לעלות עוד פרקים של משימות סודיות, ואפילו פעם קודמת היינו פרק 180, 100, לא, 117, עכשיו אנחנו פרק 118. כמו שהראיתי לכם, יש משימות סודיות ממש טובות, באמת אותה בדקתי קודם, וכאן היה את מדף ביקם ו... נוער עם אבן, זה משימה די מגניבה, לא משיגים שום דבר מיוחד, הסופרסול עדיין לא בדקתי אותם, אבל בכל זאת בואו נעשה אותם משימות סודיות. טוב, בואו נתחיל. שמה שהוא עושה זה שבהתחלה זה מוריד לך את כל העתק בלארג', ואז בהמשך של המשחק זה לא מספיק זה שזה מחזיר לך את זה, זה גם מעלה לך בלארג' את העתק. והשני אני כבר לא יודע מה עושה את זה. טוב, לשים את הדק הממם? אני נזכור להביא את זה אמור. כן, תשים את הדק הממם. כאן רואים שכאן זה אילי ודניאל משחקים איתי, ודניאל כאן אחראי על זה שיהיה לנו חיים, הוא בא עם דק של הממם. אני עכשיו אבוא עם ה... איפה זה? הנה זה הדק שרציתי. דק של הממם בשפה של טוב. כן. או, שיט, שכחתי לשים את הזה. בפור קרי של קאם סרוין. אמרתי לך, בסוף אתה לא תשתמש בזה. אני הייתי צריך להשתמש בזה. אבל אמרתי לך שאתה לא תשתמש בזה בסוף. שכחתי פשוט לשים את זה. לא נורא, יאללה. אוקיי. יאללה. כמובן שצריך לשים דול אטאקס. כי דול אטאקס זה הכי חשוב. אני אספר לך על זה, זה מה שאתה אגיד. I make you regret. זה מעלה בתונות את הבייסיק. לא, תכף זה סופרסול ממש טוב. אני חייב להגיד... אבל יש את זה של בוז'ק שהוא... לא, זה פחות טוב, זה פחות טוב. זה יותר חזק. זה מעלה פחות טוב. זה מעלה גם באקסטרה לארג' וגם בלארג'. זהו, זה מעלה בצורה מטורפת. אבל בסוף לא השתמשתי בזה. זה עובד רק בצורה של סופר סייאן, של בוז'ק עובד בכל צורה. נכון. בסדר אחי, אבל סופר סייאן זה כאילו הכי חזק שיש. תחשבו, השחקן שראיתם אותי בתחילת הסרטון איתו, שהיה לי, שנראה כמו ברדוק. עכשיו, כשאני הופך לסופר סיין בלו, בשחקן של ברדוק, בוקס משולש אחד, מוריד 1500. רק שתבינו. כמה מוריד? 1500, בבוקס אחד. אוי, בואי, תן. אני על אנדרואיד 18. אני אעשה. זוז, נראה, אני על אנדרואיד 18. שנייה, בבקשה, לדול. הנה, אני אעשה אלה אדומה. אוקיי. מי עשה איתי? נראה. ראית כמה דמג' העליתי את זה? ראית איך שיברתי את זה? נראה. יאללה. כי אחי רואה... מה? כאילו, עשית את הפרנדשיפ עם וויס? כן. אני רוצה לשפר את הזה של ברולי. זה חזק בטירוף. נדע, נראה. עכשיו אנחנו צריכים ללכת וחבר'ה, עם כל כמה שאני מעריך את הסופר סיין הזה, את ה... אתה לא מכיר רגרדיט, זה עדיין לא משתווה ל... ל... Don't go all out. שמע, זה תלוי באיזה שחקן אתה. תראו איזה סוג. שמע, Don't go all out. אף את רולים! I make you regret it, זה טוב לכל דבר, ו- Don't go all out, זה טוב רק ל... מה? פייסר? כן, נכון. ראיתם את הסימן של זה שעכשיו אמרו? חבר'ה, וואי, תפסיק, עופו מכאן. רגע, רגע, אני אפיס את הממם. נו, מדיטיישן, לא, תעזוב אותי. וואי! יוטי, מה יש לך? מה היה? נו, שתיים עליי, תצפו לו בקבוע! הפעלתי את זה, מה יש לכם? יאללה, זהו, ביי. אמרתי ביי, יאללה בואו. נו, אבל מה, תהיו נגד פיקולו.
אה, שכחתי שיש את ה... עזבו, לא משנה, אין לי כוח. מה, מה? אני כבר ירד את גואן ו... תעשו, תעשו, שי. אתה... אין לכם מה ממש. לא יפה. עכשיו תורי, תורי לעשות, תהיו מוכנים, תהיו מוכנים, תהיו מוכנים. קיבלתי דרגון בול. יפה. תנו לי לעשות, תנו לי לעשות, תהיו מוכנים. לא, אל תפריע. לך מכאן. אני צריך הממם. טוב, אני אפיל את הממם שלי. אל תפריעו לי עכשיו עכשיו, אוקיי? תנו לי לעשות לו את הדול הטאק. מה אתה אומר? יש הממה. בגלל שאתם לא איתי באותו עולם, אז אין הממה. מה? כשתעבור לעולם הזה יהיה לך הממה. אתה רואה שיש עכשיו הממה? שקר, ראיתי. אני אפיק אורו. ראיתי, כל מוציא. זוז! למה הפרעת? טעות, טוב, דול אתה. דג, הצלחתי! יאללה, תשתה. לא, אם היה לך הכל הרבה פחות ציף ציף, היית נראה בדיוק כמו אולטרה אינסטינקט. לא יפה, נראים. לא, לא, לא לשחקן עצמו, לשחקן שלו. תשמע איך הוא עושה, לא, אני אוהב את הקול הזה. תשמע איזה קול יש לשחקן שלי. שנייה. אני על גוקו. וזו. דואל, תשאו. מה? בזבזתי אפילו. אני על גוקו. יאללה חבר'ה, דול, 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 דול! אממם לחום! דניאל אממם לחום! זה, לזה קוראים דול אטאק, ראיתם כמה זה הוריד? טוב אממם, יש. לחום! רגע, רק צריך לשים את המדיטיישן. זהו. עכשיו האנרגיה שלי עולה בלחום. טוב מכאן. אממם לחום! אולטרה אינסטינקט! ברון, אני הולך לברולי. אני הולך על צל. אז אני על... בגלל צריך לעשות מדיטציה. אוקיי. בוא לפה סלי, סלי מה קסלי. This is a real, come and have a ham! This is fake.
This is a real Kamehameha. אני לוקח אותו. קצת בורח לי. ביוזי זה יהרוג את ביוזי. ברודי מת. יאללה חבר'ה, תעזרו, תעזרו, תעזרו. הספקתי. תן לי את ברולי, הוא שלי. נגיד את הרוב טוב, נגיד! אתיו! אני לא... וואו! קיבלתי נאו יר אבן... קיבלתי היו איתי וואט היו יקור. אה יפה, זה הסופרסופ של קייל. תודה לחבר'ה, לסרטון, אני מקווה שתעשו לי לייק וסאבסקרייב. אין להם סרטונים הבאים שלי, אני לא יוצא מכאן כי בא לי עכשיו לעבור ל... לפרלוקווסט הבא, למה אני לא יכול לעשות צ'יינג' פרלוקווסט, למה זה, לא אפשר לעשות צ'יינג' יותר, זה בסה רק אתה שיכול נכון אז טוב, אני אצליח לצאת טוב חבר'ה, אני מקווה שאתם מהסרטון הזה רק תעשו לי לייק וסובסקרייב מה רציתי להגיד, רציתי להראות עוד משהו נכון, רציתי להראות לכם את השחקן שלי שאמרתי לכם שיכול להוריד 1500 בבוקס אחד אל תדאג, אני רק אראה להם שזה קורה, אני לא חושף את כל הסודות. טריינינג, תראו, תראו, תראו. חכה, לא, אני לא רוצה להיות איתי עוד סרטון. אני עכשיו עושה רצף של כל המסיבות הסודיות. למשימה הבאה? אוקיי, חכו רגע. בוא נראה. בוא נראה מה יש לנו. נירי. שנייה, חכה. שיש, אני מראה עכשיו. אוקיי, הנה טראנקס, אתם רואים? בוקס אחד, 1082. עכשיו, פרח, שאני מפעיל את הסופרסול והופך לסופרסול בלו, תראו. בום, 1500. 1500, קומבו כזה. 5200 כמו כזה 6400 ואם אני מתחיל ככה 5000 מה? זה היה 5200 למה? נפסיקו יחקור יא אוקיי בוא נראה עדיין 5200 נשים ככה טוב, עדיין 6,000, או, 7,600. חבר'ה, ראיתם טוב? זה כמו אולטימט, תראו שאתה רק כמו אולטימט. לא שיט. ככה, תראו. בסדר, עדיין, כמו סופר קמה מאה. עוד אפשר לעשות סתם ינה ברק אחרי זה. יאללה, שיט כזה חזק. טוב, חבר'ה, מקווה שאתם מהסרטון הזה, פשוט תעשו לי לייק וסובסקרייב. שנייה, נתראה בסרטונים הבאים שלי, ויאללה ביי!